הכל יכול להיות. זה רק קו חשיבה. אתה מבין? אני משתדל לאזן. בסדר, לא יודע לאזן. עכשיו, הרעיון הוא, עכשיו, מה אנחנו, מה החידוש פה? זה שאנשים בדרך כלל מנסים להתאפס למשהו. הם חייבים להיות סגורים על זה שהעולם הוא טוב, או שהעולם הוא רע, או שיש משמעות או שאין משמעות. כאילו, הם לא מסוגלים להבין שגם יש, וגם אין, וגם זה לא משנה. כאילו, שיש לך את כל המכלול, שכשרע לך, אתה מבין שזה גם מוצדק. נגיד, אנשים שרע להם זו שהם ממש מקטרים על זה, והם לא מוכנים להכיר שזה בסדר, או שהם... לא, מה פתאום, זה לטובה, זה לטובה, הכל לטובה, הם לא מוכנים להכיר שזה לא בסדר. כמו שהם אומרים, זה לא משנה בכלל. אבל אף אחד לא מחבר את זה. נכון, זה גם הכי טוב שאני סובל, זה גם הכי גרוע שאני סובל, וזה גם לא משנה אם אני סובל, וזה גם הכי חשוב שאני אצליח בעבודה, כי ככה אני רוצה וזו סיבה מספיק טובה, וזה גם הכי לא, וזה גם הכי גרוע שאני אצליח בעבודה, כי בכל מקרה זה מיותר וזה לא נותן לי כלום, וזה גם לא משנה אם אני אצליח בעבודה או לא. את שלוש פרספקטיבות, בכל דבר. זה גם ממש חשוב שאני אצליח. למה זה חשוב שאני אצליח? כי ככה אני רוצה. זאת אומרת, למה אם אני רוצה, זה סיבה מספיק טובה, למה זה חשוב? יש סיבה יותר טובה, זה מה שאני רוצה. זה הסיבה, אין סיבה יותר טובה מזה. אני רוצה, זה סיבה מספיק טובה, למה זה חשוב? מצד שני, רצוי שלא תצליח, כי אתה סתם מבזבז משאבים, זה לא נותן לך כלום. גם אם תצליח, תרצה משהו אחר, בשביל מה להתאמץ? אתה סתם מתאמץ, זה גרוע, אל תצליח, אל תתאמץ. צד נוסף, מה זה משנה אם אתה מצליח או לא? עכשיו, כל האנשים נאחזים במשהו. לא מוכנים לקבל זה שיש את שלוש הפרספקטיבות. אומרים, לא, לא שזה ממש קשור להצליח, או שזה ממש לא משנה אם אני אצליח, לא, או שזה ממש גרוע שאני מתאמץ, או שזה גרוע להישאר שעות נוספות, או שזה טוב להישאר שעות נוספות, או שזה לא משנה. ואז יש את המאבק, רגע, אני צריך, לא צריך, כן צריך, לא צריך. זה כל הזמן, לא יודע מה לעשות. אבל אין בזה מוחלט. זה גם טוב שתעבוד כמה שיותר. יש לזה יתרונות. וזה גם ממש גרוע שתעבוד כמה שיותר. זה בכלל גרוע שתעובד בכלל. אולי צריך בכלל לא לעבוד. זה גם לא משנה. ושלושתם נכונים. איך משלבים את שלושתם? מעצמו. אסביר לך. אם את מבינה את שלושתם, אז מעצמו זה עובד לך. תקשיבי, שלושתם קיימים בכל מקרה. אוקיי? שלושתם קיימים בכל מקרה תמיד. בכל מקרה יש את כל ההיבטים. השאלה היא אם את מכירה בהם או לא. עכשיו, בתוכך את גם מכירה בהם. בדרך כלל מזדהה עם אחד מהם יותר. כן, אבל מזדהה עם אחד מהם יותר זה בסדר. את חייבת להזדהות עם אחד מהם יותר, כי אחרי לא תפעלי. נכון. השאלה היא אם תוך כדי שאת מזדהה עם אחד יותר, אם את מכירה גם בקיום של אחרים. כאילו, כשאת ממש רוצה משהו, האם את מוכנה להכיר בכך שזה ממש יהיה גרוע אם תשיגי אותו? וכשאת ממש לא רוצה משהו, האם את מוכנה להכיר בכך שזה יהיה ממש טוב אם תשיגי אותו? לא, רגע, לא, לא, איך לעשות את זה זה משהו אחר, לא, אתה אמרת איך לשלב ביניהם. צריך להבין את זה, כן. אם תביני, אם תביני שכל מה שקורה לי זה טוב בפני עצמו, אז תחווי את זה. אם תביני כל מה שקורה לי זה גרוע בפני עצמו, גם תחווי את זה. אם תביני שכל מה שקורה לי זה לא משנה בכלל, אז גם תחווי את זה. עכשיו, כשאת מבינה את זה יותר, זה מעצמו מגיע. זה לא אומר לא לאכול, זה לא אומר לסבול. זה אומר שיהיה לך את השתי ה... שתראה את כל התמונה, ועכשיו אני פה. וכל פעם אתה בוחר לזדות עם פרספקטיבה אחרת? שלושתם במקביל. אל תדאגי. את שואלת, ומי בסוף מחליט? ימינה או שמאלה או ישר, נכון? שסה. את בסוף שואלת, ומי בסוף מקבל את ההחלטה, אם עכשיו אני אזדהה עם זה? כן, כן, אתה בסוף פועל בצורה מסוימת. את כן, לב להתאמתי. אני כן בוחרת במשהו מסוים ואותו אני רוצה ואליו אני חותרת, אבל בו בזמן אני מודעת לזה שההפך הגמור הוא שווה לאותו דבר שאני בוחרת עכשיו לרצות אותו יותר. זה ממש לא זמנית, זה לא שעכשיו אני נאחזת שאני רוצה דווקא את זה ואני פועלת לזה ובצד השני לא טוב מבחינתי. נכון שאני מעדיפה אותו כי אני בוחרת, אבל בתוכי אני לא מבטלת את הצד השני, כי אני יודעת שהוא יכול להיות מתאים לי באותה עמידה. אבל עדיין אני בוחרת, זה כאילו ההפכים. עכשיו אם את מבינה את זה, פרדוקס. אז מצד אחד אף פעם אין לך איסורי מצפון, או אף פעם אין לך התלבטויות. למה לבן אדם יש לו התלבטויות?
אומר, רגע, מה אני צריך לעשות את זה או את זה? ולמה שאני אומר, הוא עושה, הוא לא מרוצה. אם הוא הולך לסרט הזה, אם הוא הולך לסרט הזה, למה לא הייתי בשני? הייתי בשני, למה לא הייתי בזה? למה לא הייתי בבית? הייתי בבית, למה לא הלכתי לסרט? הייתי פה, למה לא שם? החלטתי לעבוד במקצוע הזה, למה לא במקצוע אחר? אולי אני צריך לעבוד פחות, אולי אני צריך לעבוד בשני, אולי אני צריך לעבוד עבודה צדדית, אולי אני צריך לעבוד עבודה שלישית, אולי אני צריך לעבוד בכלל, אולי אני צריך... כמה יש לך עכשיו? עכשיו, אם אתה מבין את זה, אתה לא נגמר המלחמה, נכון, גם אני צריך, וכאילו אין לך יותר התלבטויות, כי אתה אומר נכון, גם זה נכון, גם זה נכון, ועכשיו אני באחד מהם. מצד שני, אם אתה מבין את מה שאני אומר, אז עכשיו עוד יותר יש לך ייסורי מצפון תמיד, כי עכשיו אתה באמת מבין שכל מה שאתה עושה זה לא מושלם. כי לפעמים שבן אדם יש לו את ההתלבטויות, אז הוא אומר, לא, אז הוא משקר לעצמו, הוא אומר, לא, מה זאת אומרת? זה טוב שבחרתי את זה. עכשיו, פה אתה לא משקר יותר, אתה אומר, אין דבר כזה, זה טוב שבחרתי את זה, כי בכל דבר יש חיסרון, ובאותה מידה הייתי גם יכול לבחור את האחרים. אז יש את שני הצדדים. אבל מאזנים אחד את השני. אתה מראש גם יודע את זה, זה מה ש... אתה מראש פה יודע. אתה מראש יודע הכל. אבל אז אני אומר... לא, זה שאתה פועל עכשיו מאיזה... אבל אז גם הבחירה יותר חופשית, כי אתה יודע שאני בסופו של דבר הבחירה היא לא ממש חופשית, בסופו של דבר אתה בוחר את מה שאתה רוצה, אלא מה? שאתה חווה את זה אחרת, כי אתה חווה שהכל זה כרצוני, אבל מצד שני אתה חווה שום דבר לא כרצוני. עוד פעם, אני לא יודע אם זה בחירה חופשית. מצד אחד הכל כרצוני, הכל כרצוני תמיד. בסופו של דבר מי שמחליט מה תעשי זה המציאות, לפי מה שהיא רוצה, לפי מה היא רוצה, לפי מה שהיא רוצה. זהו, זה מתחיל לחזור עצמו בלופ. כשרכב נכנס לך, זה גם יכול להיות כזה, אפשר להסתכל על זה כאחד, כמו שלושת ה... כמו שדיברתי על הניסור. נכון, עכשיו אתה תסביר איך. מצד אחד, זה טוב שנפצעת. למה? אם תתאמץ, תמצא מה טוב בזה שנפצע. אם תתאמץ, קצת יצירתיות, וואלה, זה שנפצעתי זה טוב, כי עכשיו אני אעבוד פחות. לא, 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 עכשיו זה טוב אפילו, כי אתה עובד פחות, יש לך יותר זמן לעצמך. חציפיות. אתה פחות רוצה להתקדם, יש לך פחות אכזבות. אתה יותר, אתה פתאום מתחיל להעריך דברים. יש הרבה, לא יודע, לא מפנקים אותך, לא משנה. יש לך, יש יתרונות בלהיות פצוע. מצד שני, יש גם חסרון בלב, שהמצד שלישי זה לא משנה מי שתרום את החסרון. פצוע, יש יתרונות גם בזה וגם בזה, זה כבר לא משנה. ככל להיות פה, יכול להיות פה, זה לא משנה. הנושא הזה מובן. אתה מזכיר לי. כן. דיברת על הלא זה, אמרת לך, סיפרתי לך על החלום, היה לי חלום פעם שהייתי בזה בית, של איזה משפחה וזה טיול. איזה זיון חיפור בזה. אז פתאום אותי רגע, ומה עם שאר המשפחות? אז פתאום הייתי בכל העולם, תחתך, זה לא בחלום? אבל אם אתה נמצא בכל המקומות, אז אתה לא יכול לחוות את האווירה של המקום. כן, כן, זה מזכיר לי כחלום הזה. מה רצית את להגיד? שאתה גם מסביר לאנשים, עצם העובדה שהוא ימצא פלוסים בתאונה לדוגמה, אז מאותו מקום שהוא רואה למה זה שלילי, למה הפציעה שלו קשה ושלילית וכולי, על אותם דברים בדיוק, לראות למה זה טוב. אני אחדד, מה שהיא אומרת, היא אומרת, גם אם אתה תמצא דוגמה, מה טוב בזה שנפצעתי, מצאת 10 סיבות. מה טוב בזה שלא הייתי נפצע? 10 סיבות. עכשיו, אם אתה תתאמץ להיות עוד יותר יצירתי קצת, אתה תראה שכל הסיבות הטובות הן בכלל רעות, וכל הסיבות הרעות הן בכלל טובות. כאילו, זה לא שיש 10 סיבות טובות, 10 סיבות רעות, זה גם הסיבות הטובות. אם תתאמץ, אתה תגלה שהן גם רעות, והסיבות הרעות הן גם טובות. כאילו, בסוף זה מתאזן לך סופי, כאילו, כל דבר... אני אתן לך דוגמה. אז מה הבנפיט שלי? פשוט אני לא צריך להבין את הבנפיט שלי. אני פה... הבנפיט שלך שאתה לא במאבק, כי אתה מכיל. זה כמו נגיד שאתה נמכה אגרוף, דוגמה, אז יש שתי שיטות, אחד תספוג, אחד תתקוף. בסדר, עכשיו זה פה שתיהן. יש לך את כל הווריאציות, זאת אומרת, אתה לא נלחם בשום מחשבה. אתה כאילו, נגיד שבאה המחשבה ואומרת לך איזה חיים גרועים, אתה לא צריך להילחם בה, אתה אומר, אנחנו החיים גם גרועים. באה המחשבה ואומרת, רגע, אבל החיים רק גרועים. זאת אומרת, לא נכון, הם גם טובים. יש את כל הפרספקטיבות. יש לך את כל הפרספקטיבות. אתה לא נמצא באיזה... אתה לא מפחד אולי יהיה לי רע, כי אתה אומר, זה כבר רע. אתה לא אומר מתי יהיה לי טוב, כי זה כבר טוב. זה שני הפכים. אתה מבין? אבל אין לך את ה... בתוכך אין את ה...
נופלים. כן, אתה רגע, מה יהיה לי? מה יקרה? מה זה מה יהיה לי? מצד אחד כל מה שיקרה לך זה טוב, מצד שני בכל מקרה זה רע. זה שני הפכים, ומצד שלישי זה לא משנה אם זה טוב או רע, אוקיי? זה, יש לך כאילו, אתה מוקף, זה כמו חומת מגן כזאת, שלא משנה עכשיו מה יגידו לך, אתה מצליח להכיל את זה. אתה כאילו מצליח לעטוף את זה בחוץ. כאילו, אתה מבין? עכשיו, ואז אתה זורם. אם אני רוצה משהו, אני משתדל להשיג אותו. וזהו, לא רוצה, לא. זהו, אתה מבין? אבל אתה לא במה, אתה לא, אולי אני צריך לשנות. אולי לא צריך לשנות. נכון, מצד אחד, אני שום דבר, אני אגיד שבא לך מחשבה, אולי אני צריך לשנות את עצמי. נכון? כל מה שאני עושה זה לא מושלם, אני צריך לשנות את עצמי. מצד שני, אבל מה זה משנה? בכל מיני כל מה שאני עושה זה לא מושלם, אז אני לא צריך לשנות את עצמי. את אותו דבר, את אותה אינפורמציה. אם אני מבין ששום דבר לא מושלם, מסקנה, אני תמיד צריך לשנות את עצמי, תמיד צריך להשתפר. אבל אם אני מבין שבכל מקרה זה לא מושלם, אז למה אני צריך להשתפר? זה בכל מקרה לא מושלם. תמיד? ואם אני מבין שגם בכל מקרה זה אף פעם לא מושלם, אז זה גם אומר שזה לא משנה אם אני אשתפר או לא. זה בסדר שאני אשאר איפה שאני. שאני אשתפר כמה שאני רוצ